אנחנו מתחילים, ואנחנו מתחילים בשיעור בתקשורת. פרשת מקץ שמתחילה השבוע יכולה ללמד אותנו בהחלט גם שיעור בתקשורת. נדמה לי שאם נלמד את מה שרשי אומר לנו כאן, נתרגש הרבה פחות, ניקח הרבה פחות ללב את מה שאנחנו רואים בתקשורת, נבין את המנגנון שמאחורי הקלעים ונקבל קצת פרופורציות. יש אנשים שיש להם וריד פה במצח, אפשר לקרוא לזה ממש וריד על שם אמנון אברמוביץ', כלומר, אם ככה צופים כדי להתעצבן, מכירים את זה? אז אנחנו, לכל אחד מאיתנו יש את הוריד הזה, כל אחד מתרגש קצת יותר מדי, לדעתי, מהתקשורת, מתקשורת ההמונים, ואולי אולי הפסקה הזאת של רשי, שאגב, היא עוד מסוף הפרשה הקודמת, אבל היא רלוונטית מאוד גם לפרשה שלנו, הפסקה הזאת אולי של רשי תעזור לנו קצת להתרגש פחות ולהבין את המנגנון. אז בואו נראה מה קורה. ויהי אחר הדברים האלה, חטאו משקה מלך מצרים והאופה לאדוניהם למלך מצרים. ויהי אחר הדברים האלה, אומר רשי, מה קרה? מה היה קודם ומה יהיה אחר כך? מה זה הפסוקית הזאת? ויהי אחר הדברים האלה? לפי שהרגילה אותה ארורה, אשת פוטיפר, לפי שהרגילה אותה ארורה את הצדיק בפי כולם לדבר בו ולגנותו, הביא להם הקדוש ברוך הוא סרחונם של אלה, שיפנו אליהם ולא אליו. כלומר, כל מצרים מרחלת. על מה? יוסף, אשת פוטיפר, שמעתם, פוטיפר זרק אותו לכלא, היא אומרת שככה, הוא אומר שככה. יש למצרים במה לעסוק, יש על מה לדבר בבוקר בפינת הקפה בעבודה, יש על מה לכתוב פוסטים ופולמוסים, יש על מה לקשקש. איזה כיף. אותה ארורה, בגללה כולם מדברים על הצדיק הזה ומגנים אותו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הביא להם סרחונם של אלה. מי זה אלה? שני השרים, שר המשקים ושר האופים של פרעו. ועוד איזה פרשה עסיסית, ההוא נפל לו יתוש זבוב לתוך היין של המלך, וההוא נפל לו צרור אבן לתוך הלחם של המלך. וואי, וואי, וואי. והמלך זורק אותם לכלא, אל תשאלו. יש למצרים נושא חדש לרחל עליו, נכון? הרבה יותר עסיסי, הרבה יותר מעניין. עזבו את הסירחון, כן? רשי מדבר במילה מאוד ברורה. הביא להם את הסירחון של אלה, שיפנו אליהם ולא אליו. עזבו אתכם רגע. מהפרשה הקודמת. זה כבר old news, זה עיתון של אתמול, עוטפים בזה דגים ביאור. בואו נתקדם קדימה, אל תשאלו מה קרה עכשיו עם שר המשקים ושר האופים, אל תשאלו מה פרו עשה עליהם. יש לכולם נושא חדש, בפי כולם, לדבר בו ולגנותו. וזה מנגנון שאנחנו כל פעם מחדש שוכחים, כשאנחנו ניגשים לתקשורת ונורא מתרגשים. והכלל הוא נורא פשוט, תמיד צריך, סליחה, סירחון. תמיד צריך איזה סיפור עסיסי, תמיד צריך כותרת, תמיד צריך משהו שיקרה וילהיב אותנו, ולכן הכל דרמטי. חדשות זה מלשון לחדש. אנחנו כל פעם צריכים פרשייה עסיסית חדשה. פעם העם דורש צדק חברתי, פעם העם דורש את הראש של ביבי, פעם העם כולו מצביע ביבי, פעם העם דורש כותרת עסיסית. זה מה שהעם דורש, קודם כל. וזה מתחלק לתתי נושאים. ואם נבין את המנגנון, גם נבין יותר כותרות אמיתיות. אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומה של כותרת אמיתית. הנה, בבקשה. ותודה למארגנים גם על החנוכיה היפה הזאת שמפרסמת כאן את הנס. זאת הכותרת. כותרת שמחזיקה כבר אלפי שנים. כותרת. זאת הכותרת הראשית. אם אתם שואלים, מה הכותרת הראשית היום של מדינת ישראל? השבוע. אז מה, זה שרובי פגש את, רובי ריבלין נוסע לפגוש את אובמה על סוס ועגלה, כן? עם כל הבדיחות על צניותו המוגזמת. הוא ייכנס לבית הלבן מהמלונה וכל שמעתי היום הרבה גרסאות כבר לאיך זה הולך. אז מה זאת הכותרת? שריבלין נפגש עם אובמה? אולי. הכותרת היא שמינו ראש מוסד חדש? אולי. יש כותרות, תמיד יש כותרות. אבל הכותרת הראשית היא נצחית יותר ועמוקה יותר. עם ישראל אלפי שנים, מדליק אור, ממשיך את המסר שלו, זוכר את העבר, זה מתחבר גם לאיזשהו עתיד שאנחנו שואפים אליו. תרבות עצמאית שלנו מול רוחות יותר זרות ואחרות וגלובליות. זאת הכותרת הראשית. אבל טוב, זה משעמם, אנחנו צריכים סרחונות עסיסיים. ואם נבין ונזכור את זה, נתרגש הרבה פחות, כי נבין שבכל יום צריך למלא מכסה מסוימת. יש סיפור מפורסם שאני בכלל לא יודעת אם הוא נכון, אבל לא מצאתי מקור, הוא מתגלגל. סיפור על החזוניש. חזוניש ממייסדי עולם התורה של הדור הקודם, שבנה פה ככה, היה לא בנה פיזית, ישב ולמד, אבל באו להתייעץ איתו, ומכוח עצותיו קרו הרבה דברים רוחניים ביישוב העברי הצעיר. והחזוניש, כך מספרים, לא היה קורא עיתונים, טוב, זה לא כך מפתיע, למה?
והוא היה אומר, לא בגלל התוכן, לא בגלל שזה לא מתאים להשקפת העולם שלי, או זה לא מתאים, אלא עצם המנגנון של עיתון הוא מנגנון שצריך למלא X עמודים ביום. בעיתון צריך 16, 32, איך זה יכול להיות? הוא אמר, אף פעם לא ראיתי עיתון שבו כתוב, אין לנו חדשות, ביי, הלכנו לים, הגשנו היום עמוד אחד, לא קרה כלום. או היום יש המון, כלומר, אם אתה צריך בכל יום למלא מכסה מסוימת של עמודים, אתה תמיד תגזים, תמיד תגדיל, תמיד תמציא, לא תמציא, אבל תמצא את הדרך למצוא הרבה הרבה דברים עסיסיים, נלמד את זה ולא נתרגש כל כך. אז והיא אחר הדברים האלה, אז יש לנו את הסיפור של יוסף אשת פוטיפר, ואז יש לנו סיפור עסיסי חדש, השרים שם בכלא, ואנחנו מגיעים אל הסיפור העסיסי החדש, שבו פותחת הפרשה, והיא מקץ שנתיים ימים, פרעו מתחיל לחלום חלומות. זה כבר אפילו עוד יותר מסעיר את מצרים. אנחנו מגיעים אל הכותרת הבאה, שבעצם מגלגלת הלאה את העלילה. כל פרט קטן מגלגל אותנו קדימה אל עבר איזושהי תכלית. פרעו חולם שני חלומות, יוסף פותר לו אותם, נכון? בעצם מה שקורה זה ששני השרים האלה נזכרים שיש להם מה שנקרא חבר לתא. אני יצא לי לראיין אסירים, אז פעם איזה אסיר אמר לי שיש חבר, יש כל מיני סוגים של חבר, אבל אין כמו חבר לתא. לא, בעזרת השם שלא נדע, אבל אין כמו חבר לתא. אז אותם שרים זוכרים את החבר לתא, אומרים לפרעה, יש לנו חבר לתא שיבוא ויפענח לך את החלומות, הוא מצליח לפתור לפרעה בהצלחה את שני החלומות, ונהיה משנה למלך מצרים. ופה מתחילה שאלה מאוד קשה ומאוד נוקבת. מהרגע שבו הוא יוצא מהכלא, יש פה שאלה מוסרית ממש ממש קשה ולא פשוטה. אז מה קורה? יוסף, ברגע שהוא משנה למלך, משהו כאן לא ברור. יש כאן שאלה מאוד מאוד לא פשוטה, שחייבים לשאול אותה. דרך אגב, עד עכשיו היה נורא קל. בפרשות האלה, למי שרוצה ככה לחלק את העולם לטובים ורעים, זה נורא נורא קל. עד עכשיו היה לנו באמת עבודה קלה. נכון? יש לנו נגיד את אברהם, ואז יש יצחק וישמעאל. אוקיי, מי בטובים? יצחק, ואנחנו, מי ברעים? ישמעאל, ואז אתה יכול להגיד, טוב, אנחנו זה 1, 2, 3, והוא זה 1, 2, 3. אחרי זה מגיעים יעקב ועשיו, כן? מיצחק ממשיכים, יעקב ועשיו, מצוין, עשיו זה כל הרוע שרק אפשר להלביש עליו, אנחנו, יעקב, הכל טוב. מה קורה עכשיו? זה מתחיל להיות יותר מסובך, ליעקב יש 12 אחים, וזה כבר אנחנו, זה כבר בתוך המשפחה היהודית הראשונה, המגוונת הזאת, וצריך לשאול שאלות קשות על עצמנו, לא על עשיו וישמעאל. בשבוע שעבר שאלנו שאלה קשה ראשונה, איך האחים מגיעים למצב שהם זורקים אותו לבור? זוכרים אולי חלקכם, דיברנו על אותו חטא של ריחוק, ריחוק פיזי, ריחוק נפשי, והראו אותו מרחוק, הם רואים את יוסף מרחוק, הם לא קרובים אליו, קשור גם בינינו ליחסים בין אחים ובין מגזרים, ואז הם מסוגלים להתנכל ולרצות להרוג ולמכור ולזרוק אותו לבור. זו הייתה שאלה קשה עליהם בשבוע שעבר, איך הם הגיעו למצב כזה? מה השאלה שזועקת השבוע שבאמת, אתה מסתכל על הפרשה, אתה אומר, אוקיי, מילא כשהיית בכלא בסדר, אבל עכשיו כשאתה מלך מצרים, בואו ניתן לרמב"ן לשאול את השאלה הזאת עבורנו. יש לי תמוהה, כותב הרמב"ן. אחרי שעמד יוסף במצרים ימים רבים, והיה פקיד ונגיד בבית שר גדול במצרים, איך לא שלח כתב אחד לאביו להודיעו ולנחמו? מילא היית עברי בכלא, בבור, בבית הסוהר. מהרגע שאתה משנה למלך מצרים, איך למען השם אתה לא מודיע לאבא שלך שאתה בחיים? זאת לא שאלה על יום אחד, אנחנו מדברים בסך הכל על 22 שנים. הרמב"ן כותב שם בהמשך, מצרים קרוב לחברון כשישה ימים. שישה ימים, שלח שליח, לך אתה בעצמך, אתה כבר בכיר, אתה יכול לעזוב את הארמון, אתה כבר משנה למלך. וממשיך הרמב"ן וכותב, ואפילו אם היה מהלך שנה, היה ראוי להודיעו לכבוד אביו. כלומר, אפילו אם זה שנה של, של, של הליכה, לך תגיד לאבא מה קורה, איך אתה לא יוצר קשר? למה אתה, סליחה על המילה, למה אתה מתעלל? למה אתה מתעלל באבא שלך? אגב, למה אתה מתעלל באחים? כבר התחילו בטח איזה הרהורי חרטה שמה, וכשהם כבר באים אליך, אז למה אתה עדיין מסתתר? הם כבר מולך. הרי שם את כל הפיתולים שעוד מעט נגיע להם. תגיד זה אני, תגיד אני יוסף, תגמור את הסיפור, תתגלה. זאת קושייה מאוד מאוד רצינית. ראיתי הרבה מאוד תשובות שנוגעות אליה. וכדי לענות, כמו בכל פרט בסיפורים האלה, צריך לעשות איזה כלל תורני ידוע של חז"ל, זום אאוט. זום אאוט, אין לי ביטוי אחר לזה. לצאת מהסיפור הפרטי של יוסף מול האחים ויעקב, לעשות זום אאוט ולהבין איזשהו מהלך יותר גדול, איזושהי תכלית יותר גדולה, כי המטרה היא לא רק להרגיע את אבא. אם המטרה להרגיע את אבא, סמס, ת,
וואטסאפ, שני וי כחול, יעקב ראה, הכל בסדר, אני כאן, פעם אחרונה שיוסף נצפה ככה למעלה, ואני כאן. לא, הוא שותק. יוסף בוחר בשתיקה, יש פרשנים שקוראים לזה שאגת השתיקה, זה לא שתיקה, זה שתיקה שואגת, זה כל בוקר ובוקר אפשר לדמיין כמה הוא רצה לשאוג ולהתגלות. מאוד קשה לשתוק. אנחנו קצת, מאוד קשה, אנחנו בדרך כלל רגילים שלקחת אחריות זה לעשות. יוסף לוקח אחריות על ידי זה שהוא שותק. עוד מעט נבין למה זאת לקיחת אחריות, אבל אני רואה את זה כל יום עכשיו בהדלקת נר חנוכה. יש מנהג שנשים לא עושות מלאכה חצי שעה אחרי הדלקת הנרות. אין דבר יותר קשה מזה. אין דבר, נכון? מדליקים נרות, בעלי מסתכל להגיד לי את השעה בדיוק, זה כמו כזה לזכור מתי אתה נהיה בשרי, חלבי, אתה כאילו מסתכל, זה תזכרי, חמש הדלקנו נרות, כי חמש וחצי אני יכולה, עכשיו, זה אומר, אני לפני זה מודיעה לכל העולם, כאילו שאני עכשיו לא זמינה חצי שעה, אנחנו מדליקים נרות להורים שלי, לזה, לעבודה, לפה, כל מי שיכול בכלל לחפש אותי. אחרי זה, אתה מגלה כמה זה קשה, לא לעשות כלום. מה אתה צריך לעשות? כלום. להסתכל על הנרות, להסתכל על הילדים, ולא לפעול. אני משתדלת ממש להחמיר בזה. כלומר, מעלית, אנחנו מדליקים בכניסה לבניין, בקומה אפס, הילדים לוחצים לי על המעלית, הילדים זה גויים של שבת, הם יודעים, זה חצי שעה, זה אתה. הם מיקרו, תחממו מיקרו, או שתאכלו סופגניות קרות, או שתהיה מיקרו לבד. אני לא נוגעת במיקרו, לא בזה, לא כותבת שום דבר, לא מרימה, כלום, שקט, חצי שעה, וזה נורא נורא קשה, ונורא נורא מתגמל. זה כמו איזה חצי שעה שבת באמצע היום, זה יותר מוזר משבת שזה משהו כללי כזה, כי בשבת גם צריך לעשות, אוקיי, קידוש, סעודה, אין מה לעשות. את עכשיו חצי שעה לא עושה כלום, וזה נורא קשה, אתה נורא רגיל לפעול גם עם הילדים, אתה מסתכל על הנרות, ומסתכל על הנרות שהם הילדים, וגם, אני פתאום שמתי לב שאני תמיד רגילה עם ילדים, אני לא יכולה להסתכל עליהם, כאילו, אתה רוצה לסרק, לקנח, לנגב, להחליף, אתה בפיג'אמה, תעבור לבגדים, אתה בבגדים, תעבור לפיג'אמה, אתה לא מקולח, תתקלח, התקלחת, תגזור ציפורניים, אתה בלי גרביים, שים גרביים, שמת גרביים, שים נעליים, שמת נעליים, שים מעיל, כאילו תמיד אתה רוצה להעביר אותם לשלב הבא, כאילו תמיד צריך לעשות איתם משהו, לא, עכשיו לא עושים, חצי שעה את לא עושה כלום, כאילו את לא עושה כלום לילדים, זה מצב, זה ממש ניסוי מרתק, כאילו אני מרגישה את זה, ניסוי של 8 ימים, חצי שעה ביום, ממש מעניין איזה תוצאות זה יביא, אבל שוב אני אומרת, הפסיביות, השתיקה, הלא לעשות, זה מאוד קשה, תחשבו כמה יוסף אוגר את זה בתוכו, אז למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה? את התשובה אנחנו נמצא, נדמה לי, תשובה שמאוד ככה התיישבה על דעתי, את התשובה נמצא השבוע אצל עגנון, שמואל יוסף עגנון, הסופר, היהודי, הנודע, זוכה פרס נובל, מגיע לארץ ישראל בפעם הראשונה, הוא עוד יצא ויחזור, אבל בפעם הראשונה, בשנת 1912, הוא שם פעמיו ליפו. כמו הרב קוק באותה תקופה, מתחילים מיפו, נווה צדק. מתיישב בנווה צדק, ובמשך 4 ימים רצופים הוא מעיד, הוא כותב סיפור. 4 ימים רצופים, 4 אחר הצהריים עד 4 בבוקר, שזה שעות מעניינות, זה שעות העירות, ואז השעות האחרות זה כנראה שעות השינה. 4 ימים רצופים של יצירה, שבסופם מתפרסם הסיפור והיה העקוב למישור. חלקכם אולי זוכרים אותו מהבגרות, והיה העקוב למישור. הסיפור הזה הוא סיפור מכונן ביצירה של עגנון, ממנו הוא מתחיל, נסק כוכבו, מבקרים מכל העולם, מבקשים לתרגם את זה, המון הוצאות ספרים רבות על זה, זה התפרסם תחילה בעיתון שנקרא הפועל הצעיר, מיד אחר כך זה יצא בהוצאות ספרים גם בארץ וגם בחול, ומבקרי ספרות וטקסטים ועיתונאים ואידיאולוגים, זה ממש ככה הפך אותו, זה הפך אותו לעגנון, הוא כתב גם קודם, אבל זה ממש הסיפור שהתחיל למסד את המעמד המיתולוגי שלו, הרב קוק, שקרא את הסיפור הזה, אמר כעדות עגנון, והוא לא את כל יצירתו של עגנון אהב, לא נפתח פה את כל מערכת היחסים ביניהם על יצירה, אבל ודאי על הסיפור הזה הוא אמר כך, זהו סיפור עברי באמת, הנובע מן הצינורות בלא שום מחיצה. זהו סיפור עברי באמת, הנובע מן הצינורות, כנראה הכוונה למשהו עליון וגבוה, בלא שום מחיצה. מה קורה בסיפור הזה ואיך הוא עוזר לנו. מדובר על זוג חסוך ילדים, זוג ללא ילדים, שמתגורר בעיירה בוצ'אץ', העיירה היהודית של עגנון. מנשה חיים הוא הבעל, וקריינדל, זאת האישה, ומנשה חיים יוצא לנדודים, ובגלל מצב כלכלי קשה, אין להם ילדים ואין להם כסף, הוא יוצא לנדודים, ומשוטט, ומתחיל להתחבר עם קבצנים, אחרי תקופה מסוימת הוא כבר אוסף מספיק כסף, ורוצה לחזור הביתה, ויש קבצן שאומר לו, קולגה מה שנקרא, כן?
תן לי את האוצר שלך. האוצר זה כתב המלצה מרב העיר, שאומר, זה מנשה חיים מהעיר בוצ'אץ', והוא מעודד יהודים לתת לו צדקה. יהודי כשר, תנו לו צדקה. זה נקרא צדקה טובה לעניים הגונים. מנשה חיים נותן לו את הפתק הזה, ומתחיל לחזור הביתה. בדרך הביתה גונבים לו את התפילין ואת הכסף, והוא מסתבך, ייקח לו המון המון זמן לחזור הביתה. בינתיים אותו קבצן, עם כתב ההסכמה, המלצה, מאותו רב הירה, עם השם של מנשה חיים, ממשיך להסתובב, ומת. נפטר, אותו קבצן. נפטר כנראה מרעב ומעייפות באיזה בית מדרש שמה. הקהילה שמזועזעת מכך שאדם נפטר מרעב ומחולשה, עורכת לו הלוויה גדולה והמונית, ומה הם מוצאים בכלים שלו, בבגדים שלו? את כתב ההמלצה. קהילה יהודית, מיד שולחים את זה לקהילה היהודית של מנשה חיים וקריינדל בבוצ'אץ', משגרים את מכתב ההמלצה ואומרים, מצאנו את זה על גופתו, קברנו אותו אצלנו, קחו אותו, תקברו אותו, סליחה, תקחו אתם את המכתב, תדעו שהוא נפטר. רב העיר, אחרי התלבטות הלכתית, מחליט להתיר את האישה, את קריינדל, מאגינותה. הוא מתיר לה להינשא בשנית, כאלמנה, מכריז עליה כאלמנה. כעבור 3 חודשים היא נישאת, וכעבור זמן קצר נולד לה ולבעלה החדש בן בכור. מנשה חיים עושה את דרכו לעיר בוצ'אץ'. בדרך עגנון שוטל בסיפור הזה משוגע, ספק משוגע, ספק קבצן שהולך אחריו ושר את השיר הבא. הראיתם אומלל כמוני, נפשי הוי נפשי שואלת, שבתי לאחר מותי ובעדי סגורה כל דלת. הוא לא מייחס חשיבות לפזמון הזה. זה מאוד מזכיר למי שמכיר את המדרשים, איך מספרים ליעקב אבינו שיוסף חי, מפחדים, סרח בת אשר, הבת של אשר, באה עם איזה כינור ומספרת ליעקב, כדי שהוא לא יתעלף, שהוא לא יכתוב את כיף לב, כשעוד יוסף חי, הוא מלך במצרים, נולדו לו על ברכיו מנשה ואפרים. היא שרה את זה לעצמה כדי שהוא לא ייבהל, אי אפשר לבוא ולהגיד לו, יעקב, יוסף חי, בוא, צריך להוריד את הבשורה. אז זה מאוד מזכיר, אותו קבצן ששר לו ומנסה, והוא לא קולט את המסר, מנשה חיים בדרך לעיירה, ואת אותו ניגון הפוך שמבשר את זה שיוסף חי ליעקב. ממשיך מנשה חיים בדרך לעיירה, בדרך הביתה, והוא פוגש הלך. הלך שנותן לו חתיכת קריאת כיוון, הלך שמאוד מזכיר את יוסף, זוכרים את יוסף שפוגש את האיש ואומר, את החי אנוכי מבקש, והוא אומר לו, הם הולכים לשם ושם, זה לא איש רגיל, זה איש שאומר לו משהו יותר גדול, לא ניכנס לסיפור של יוסף, אבל מנשה חיים גם פוגש איש, וזה לא סתם פגישה טכנית של לאן ללכת, אותו איש אומר לו, בכניסה ככה לעיר, כולנו בדרך לחגיגה, יש סעודה ענקית, קריינדל ילדה בן, ואנחנו, יש סעודת עניים, כי בעלה החדש, אחרי שהתאלמנה המסכנה, בעלה החדש עושה סעודת עניים לכל העיר, כי מחר הברית של הבן שלה. ועומד מנשה חיים מול המציאות הזאת. ומה הוא בוחר לעשות? דילמה אדירה. לכאורה, מה הדבר הכי נכון לעשות? מה הדבר הכי אימפולסיבי לעשות? לרוץ ולהגיד, אני פה, אני חי, אני מנשה חיים. ולפוצץ את כל הסיפור. לכאורה, מה הדבר הכי טבעי ליוסף לעשות, הכי אימפולסיבי, הכי נכון? הצדק איתו, הצדק עם מנשה חיים, הצדק עם יוסף. לבוא ולהגיד, אני יוסף. מה פעולה אימפולסיבית כזאת תעשה? תפוצץ את הכל, תפוצץ את כל הבית. מה שמנשה חיים יעשה, אם הוא עכשיו יפרוץ לתוך ערב סעודת הברית, ההשלכות שלו יהיו חמורות מאוד לכל הצדדים. וזאת הבחירה של מנשה חיים, שתיקה. חס על כבודה, כותב עגנון, ועל כבוד זרעה, כי יוציאו אותה מבעלה בחרפה, ויעשו את בנה ממזר, ואחז בפלך השתיקה, וחסך עליה, ולא פרש גנותה. ומוטב שיעקר הוא משני עולמות, ואל תבוא קריינדל לידי בושה וכלימה. מה שעגנון עושה עם גיבור הסיפור שלו, זה לקחת אותו, ולהגיד לו לבחור בשתיקה. הוא חס על כבודה, היא תצטרך להתגרש, הילד הזה המסכן הוא ממזר, אחז בפלך השתיקה, מוטב שיעקר הוא משני עולמות, מהעולם הזה וגם העולם הבא. הוא לוקח את הגיבור שלו אל בית הקברות של בוצ'אץ', בעודו חי, ושם אותו שם. מנשה חיים יבלה את כל שארית חייו בבית הקברות. הוא בעצם הורג את עצמו מוקדם. הוא חי בבית הקברות עד מותו.
ויחכה למותו וישתוק. למה? כדי לא לפגוע בבית של רעייתו האהובה, לא להרוס חיים של אחרים, לא לפרק משהו. כמו שיוסף לא מתייצב ואומר אני יוסף, מנשה חיים לא קם ואומר אני מנשה, ושימו לב לשם שלו. איך קוראים לבנים של יוסף? מנשה ואפרים. זה לא סתם שגיבור הסיפור מקבל את השם של בנו של יוסף. כי כשאנחנו מסתכלים על המדרשים, תמיד מדובר על בנים של רחל. רחל אימנו, מאיפה הביטוי הזה? אחז פלך השתיקה. מאיפה זה מגיע? אצל הגנון ודאי המילים האלה לא סתמיות. מה זה אחז בפלך השתיקה? אומרים חזל, רחל אחזה בפלך השתיקה. איפה היא עשתה את זה? בחתונה שלה. גם היא שתקה. לקחו את לאה וחיתנו אותה במקומה. מה תפתחי את הפה? תגידי לי יעקב, אני רחל, תעיפי מפה את לאה, זה שלך, זה בעלך, הוא רוצה אותה, אחת רוצה אותו. מה היא עושה פה לאה? לבן רמאי, תפתחי את הפה, לא. היא לא אומרת אני רחל, אחזה בפלך השתיקה, למה? כדי לא לפרק משהו גדול יותר, אמרתי זום אאוט, מטרה גדולה יותר, תכלית יותר גדולה, יש פה איזה מהלך גדול יותר של עם ישראל, שקט, אחזה בפלך השתיקה רחל, 7 שנים היא תחכה. וכותבים חז"ל, אחזה בפלך השתיקה רחל וכל גדולי בניה, מי זה בן שלה? יוסף, אחז בפלך השתיקה, שותק, מי זה בן שלו? מנשה. נכון? ופה נותן אגנון את אותו שם למנשה. אם יוסף יפתח את הפה, הבית הזה יתפרק לרסיסים. אם הוא יגיד לאחים, אני יוסף, יש שם רגע אחד של חיבוק והתרגשות, ואז יהיו חיים שלמים של כלימה וצער וזעם ותסכול ומבוכה. מה יקרה אם הוא יגיד להם אני יוסף? מה המשפט הבא? למה זרקתם אותי לבור? אתם לא בסדר. מה הם יגידו לו? הם יצליחו להסתכל לו בעיניים? הוא יצליח להסתכל להם בעיניים? עכשיו הבית הזה הוא בית יעקב, הוא בית ישראל, הוא עם ישראל. הם צריכים, זה 12 השבטים. אי אפשר לפוצץ את זה, כי בא לך באימפולסיביות להגיד עכשיו אני יוסף. ויוסף לוקח אחריות, שוב, לא בעשייה, אלא בשתיקה. זאת אחריות יותר גדולה, לסתום. קשה, מאוד קשה. זה סוג של גם תשובת המשקל של יוסף. הוא התחיל את החיים בלדבר, לדבר על החלומות שלו, אולי לפטפט יותר מדי, לדבר על מה הוא הולך להיות, וסיפר את החלומות, וסיפר מה קורה וכולי בנעוריו. והנה הוא עושה את התשובה הכי, הכי הכי חזקה שיש, הוא ישתוק כמו רחל ששותקת בחתונת אמא, והוא לא יודע מה יקרה, יכול להיות שהוא ימות במצרים, כשהוא שותק הוא לא יודע איך זה יתגלגל, אבל כרגע הכי חשוב לא לפרק עוד יותר את הבית, עדיף שיעקב יחשוב את מה שהוא חושב עכשיו, שיוסף מת, תרוף תורף יוסף, מאשר שיעקב יחשוב את האמת שזרקו אותו לבור. יוסף לא מביא לחורבן הבית בכל מחיר, והסיפור הזה של עגנון פותר לנו בעצם את סיפור יוסף, מדוע הוא עשה את זה. אני לא מפרק בית כל כך מהר, הקדוש ברוך הוא יגלגל, ואנחנו נראה את זה בשבוע הבא, יהיה כאן מבחן שלם שבסופו הוא כן יכול להתגלות לאחים שלו. אחרי שהם יעשו תשובה והתחרטו באמת, ויוכיחו ערבות הדדית, והוא יראה עד כמה הם כנים, אז אפשר לפתור את זה. לא כרגע. כרגע זה אגואיסטי לבוא ולהגיד אני יוסף. זאת לא התעללות, כמו שאמרנו בהתחלה, זה אגואיסטי. זה המסר הראשון, המהדהד של הפרשה על השתיקה. יש עוד נושא מאוד מאוד מרכזי בפרשה, שרלוונטי נורא גם לחנוכה. השתלבות בתרבות זרה, היחס שלנו לתרבות זרה. מה אנחנו עושים כשאנחנו בתרבות מצרית, נוצרית, גלובלית, אוניברסלית, ליברלית וכולי? איך אנחנו משפיעים? אנחנו משתלבים? אנחנו משתלטים? כן, ראש מוסד, ראש שבק, מפכ"ל משטרה. מה המסר שלנו? איך אנחנו מתנהלים בתוך מערכות תרבותיות זרות? והמסר של יוסף, התורה לא אומרת מה בדיוק יוסף עשה, אבל אפשר לראות את זה בצורה מדהימה, אם רק קוראים את הפסוקים. זה הזכיר לי פרשנות של הרב וולבה, הרב שלמה וולבה זצ"ל, דיבר על כך שהשפעה וחינוך זה לא מגביע לגביע, כן? לקחת ולמזוג מגביע לגביע, זה דרך אחת להשפיע, לקחת מגביע אחד ולשפוך לגביע שני. הדרך האמיתית, הוא אמר, זה לקחת גביע, והוא כל כך עולה על גדותיו, שזה פשוט כבר ממלא, זה פשוט גולש וממלא גם גביעים אחרים. זה מספיק, אם אתה מספיק מלא בעצמך, אתה כבר משפיע על אחרים. וזה מה שיוסף עושה בצורה מדהימה. ושוב, אם אנחנו בחג, שכל כולו זה שאלה איך אני מתמודד מול תרבות זרה ואחרת, אז שווה להסתכל איך יוסף משתלב, האם הוא משתלב בתרבות זרה, האם הוא מושפע ממנה, האם הוא משפיע עליה, מה ההתנהגות בעצם שהוא מפגין. ואמרנו שיוסף שותק, וזה נכון, הוא שותק, שותק המון. אבל מה קורה כשיוסף כן מדבר? בואו נראה מה הוא אומר. עשיתי פה דגימה של כל הפסוקים הכי חשובים שלו, אולי לאורך הפרשה. לא יהיה לכם קשה למצוא את המילה המנחה, זה גם אצלכם כמובן בדף המקורות. בואו נראה קודם כל, הנה, את דברי יוסף. בהתחלה אנחנו בחטא עם אשת פוטיפר. מה הוא אומר לה?
ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? אל מי הוא מדבר? מה אתה רוצה מנהים אלוקים? אתה מדבר לעצמך? מדבר לקדוש ברוך הוא? מדבר אלינו שנקרא את התורה אחרי אלפי שנים? אני לא יודעת. אבל זה פסוק ראשון שיוצא מפיו בהקשר הזה. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? ממשיך, מתגלגל לכלא. באים אליו אותם שני שרים זרים, מסכנים, זועפים. הוא עם הסיפורים שלהם שפרו זרק אותם. מה אומר להם? כאשר הם מבקשים לפתור חלום. יש לו את כל הסיבות, לא צריך להזכיר, יוסף, זה לא הזמן להזכיר שאתה זר ומוזר ואיזה יהודי מאמין. ממש לא מתאים, אתה ממש לא חייב. ואומר אליהם יוסף, הלא לאלוקים פתרונים, ספרו נא לי. הוא היה יכול להגיד, באמת הוא היה יכול להגיד ספרו נא לי. לא, חשוב לי שתדעו, אתם או הקדוש ברוך הוא או אני יוסף או אתם הקוראים אחרי אלפי שנים. חשוב לי שתדעו שכשאני בא לפתור חלומות, הלא לאלוקים פתרונים. וכשאני לא חוטא, זה חטא לאלוקים. אוקיי. אז הם יוצאים ואמרנו כבר שהם קוראים לחבר שלהם מעטה, ואז הוא מגיע לפרעו, ושוב, ויריצו מן הבור, הוא בא בהפתעה, הוא בא מפתיע, הוא בא, הרגע מהרגע, לפני שנייה ישבת בבור, פתאום אתה מול המלך, הרב וולבק כותב, זה מהרגע להרגע קורה, זה במפתיע, זה, כשאתה בודק בן אדם הרבה פעמים, זה מה יוצא ממנו בשנייה, לא כשאנחנו יושבים בבית ומנסחים, אלא מה יוצא ממך הרגע, מה יוצא לך מהפה, מה יוצא ליוסף מהפה, משפט ראשון, אתה מול מלך מצרים, ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעה. כלומר, זה גם בספונטניות, זה מה שזורם ממנו. זה ממש ככה, אנחנו רואים שזה הדיבור שלו. עכשיו, זה לא הסוף. כשהוא כבר מתחיל, אוקיי, אפשר להסתפק בזה. אבל אז הוא מתחיל לפתור לו את החלומות, כן? גם עם הפרות, גם עם השיבולים, והוא פותר היטב, ושנות הרעב, ושנות הסוף, ומה הולך לקרות? ושימו לב לשני הפסוקים האלה שהוא תוקע לתוך פירושי החלומות, שפרעה לא יתבלבל לרגע. הוא הדבר אשר דיברתי על פרעה, אשר האלוקים עושה הראה את פרעה, ועוד הפעם, בגלל שזה חוזר פעמיים, על הישנות החלום אל פרעה פעמיים, כי נכון הדבר מאים האלוקים וממהר האלוקים לעשותו. טוב, לא צריך להתאמץ על המילה המנחה, נכון? כבר אמרנו. אבל, איך זה משפיע? קורה פה דבר מדהים. יש כוח מאוד מאוד גדול לשפה שאנחנו שומעים סביבנו. כי תראו, זה פשוט קסם. התורה לא אומרת וישפיע יוסף על פרעה. כן? ויחזק יוסף את לב פרעה. אבל אחרי כל רצף הפסוקים האלה, סתכלו מה הפסוק הבא. ויאמר פרעה אל עבדיו, הנמצח הזה איש אשר רוח אלוקים בו? ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. הלו פרעה, מה נסגר אחי? מה זה? מאיפה אתה מביא את המילה הזאת? הקשבת ליוסף. זה לא מילה שקורה על פיו של פרעה, זה תרבות אלילית, מצרית, מאמינים ביאור, מאמינים בנילוס, מאמינים בפרעה עצמו, אתה בעצמך אליל. אז מה, אם הוא שומע, אם אתה משמיע דיבורים מסוימים, אופ, זה חודר אפילו ללב של פרעה. אמרתי קודם, אולי הכוונה בכלל לא הייתה להשפיע על פרעה, אלא שוב, עליו, על הקדוש ברוך הוא, עלינו, אני לא יודעת על מי, אבל השפעה חברתית, השפעה סביבתי, איך שמדברים סביבך, אופ, זה נכנס לך ללקסיקון. התורה לא אומרת, היא פשוט מראה את זה באופן מדהים, כמו קסם זה עובד. זה אחריות כפולה, גם על מה אנחנו אומרים, גם על מה אנחנו שומעים. יצא לי השבוע להתעסק בנושא הזה, צילמתי כתבה שעדיין לא שודרה, כתבה שצילמתי לחדשות, שזה באמת, הילדים שלי היו בהלם רק מהנושא. אני ביום שישי האחרון בבוקר נסעתי לאימון של ביתר ירושלים, פה, מה אתם צוחקים? פה בבית וגן, ליד שערי צדק, אני יותר מכירה את שערי צדק, אבל ליד שערי צדק מתברר, כל האוהדים וזה, יש בבית וגן את המגרש אימונים שם של ביתר, והגענו לשם בשישי בבוקר, וליווינו אותם גם ביום ראשון במשחק בטדי, נגד קריית שמונה, אל תשאלו איך אני יודעת, אני כל השבוע חייתי את זה, למה? מה מעניין אותי משחקים של ביתר? קודם כל זה ממכר, אתה פתאום נהיה, בגלל שאני מצלמת על זה כתבה, פתאום אני כזה מגבירה בספורט, ברדיו, ידידיה כזה, כאילו, מה נסגר? זה השלב שאתה מין מחבא, לא, לא, מה נסגר עם ביתר? אתה כבר מלווה, אתה רוצה לדעת מה קורה, ומה זה, ועם אצילי הבקיע וזה, כזה, מה עובר עלייך? עכשיו, אני אסביר, זה אגב חוסר עניין בספורט באופן כללי, לאו דווקא ביתר, זה לא איזה עניין ספציפי כלפי הקבוצה, אבל יש יהודי שאגב מדי פעם היה פה בשיעור, בשיעורים הראשונים הוא הגיע הרבה, ואפילו ככה, כשעוד היינו בבית כנסת המחתרות, הוא אפילו, נדמה לי, קנה את המחצלות הראשונות, או את הכיסאות הראשונים לשיעור, לפני שהתרווחנו לנו פה, קוראים לו עמי פייקובסקי. הרב עמי פייקובסקי הוא חסיד חב"ד. בתקופה האחרונה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש קצת בעיות בביתר ירושלים עם האוהדים, פה איזה חזיז, ופה איזה אלימות, ופה איזה צעקה, ופה איזה גזענות, ופה איזה זה. וזה בעיה לבעלים, לאלי טביב, לבעלים.
וכל פעם מורידים להם נקודות וכנסות, ומורידים אותם בדירוג, ואז זה גם מפריע, אתה הבעלים, אתה רוצה שקבוצה תנצח, בעצם האוהדים הכי גדולים של הקבוצה, אוהד זה מלשון אהדה, אבל הם בעצם גם הסונים, הם הפוגעים הכי גדולים של הקבוצה, מעבר לבעיה ערכית, מוסרית, חינוכית, you name it, כן? זה לא להיט כל ההתנהלויות האלה. וכשבאמת כבר קלו כל הקיצים, אותו עמי פייקובסקי הגיש מסמך לבית הדין העליון של ההתאחדות לכדורגל, במסמך הזה כותרתו תוכנית למניעת גזענות ואלימות בקרב חלק מאוהדי ביתר, צריך להדגיש, חלק וקומץ וכולי, אני יודעת, זה בסדר. הוא הגיש את התוכנית הזאת, ובתוכנית, באמת כבר, ומרוב נהיה לי, אולי אפילו ייאוש, אישרו לו אותה, אוקיי, כאילו, לא, מה כבר נעשה, אין כבר מה לעשות, מה, זה באמת, זה כל כך מתסכל כל פעם לראות את זה, ואנשים שמתוך אהבה לקבוצה פוגעים בה, ופוגעים באמת, בנו. ובתוכנית הזאת הוא מנסח מה הוא הולך לעשות איתם, והשופטים חותמים לו על זה, שלושה שופטי בית הדין, לך על זה, עמי, רוץ, כאילו, תנסה. ואנחנו מתעדים בכתבה בעצם את התוכנית הזאת. התוכנית הזאת היא בעיקרה, היא חשיבה חיובית, והוא מסביר על פי החסידות, כחסיד חב"ד, הוא הולך לעשות להם סדנת קואוצ'ינג חסידי, חינוכי. מה אתם צוחקים? רואים את זה בכתבה. הוא מסביר איך הוא הולך בעצם ומשנה להם את השפה לשפה חיובית. עכשיו, איך הוא יעשה את זה? לא על ידי מלחמה בחושך, הוא לא יורד איתם, הוא לא נלחם בחושך, הוא מוסיף אור. הוא כל דבר נותן אלטרנטיבה חיובית, אלטרנטיבה טובה. אל תצעקו מוות לערבים, בוא נצעק חיים ליהודים. אל תצעקו, יש שם איזה קטע, רואים, הם נכנסים לכפר לסכנין, היה משחק של ביתר מאוד מאוד טעון בסכנין, נכנסים חבורה, מתחיל לצרוח בכניסה לכפר, שישרף לכם הכפר. אני כזה, מה, אני כאילו, אני אומרת לעורך וידאו, אנחנו עורכים את הכתבה, אל תכניס, זה לא, כאילו, מה אני סליחה, כאילו, על זה הכתבה, מה זה אל תכניס? זה דברים שקשה, שישרף לכם הכפר. אומר להם, בוא נעשה יחי ירושלים, מה אכפת לנו סכנין? אנחנו בעד ירושלים, שתיבנה ירושלים. כל דבר להפוך ל... לא להתעסק עכשיו, אתה רוצה... בוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. לא שונאים עכשיו את המאמן הערבי של הזה, אנחנו אוהבים. בוא נדבר על כל דבר ככה. ורבותיי, מתחילת העונה, ביתר פעם אחת לא נשפטה על גזענות אוהדים, מתחילת העונה, תפו-תפו ובעזרת השם, וזה יש להם משחק מוצאי שבת נגד פועל תל אביב, אני כבר מאוד בעניינים, אבל לא, ליווינו אותו, וזה פשוט דבר, זה פשוט תהליך מדהים. השפה שאתה מדבר, שפה שאתה, אם אתה שומע כל היום ביציעים, אני לא רוצה לחזור על שום דבר מהביטויים, אבל אם זה מה שאתה שומע כל היום ביציעים, אז אתה גם ממשיך, אז אתה גם מתרגל, בטח אם אתה, כלומר, השפה משפיעה, איך יוסף משפיע על פרעה, אנחנו רואים, אבל איך אנחנו מושפעים ממה שמדברים סביבנו? והוא ממש היה יפה ללוות את התהליך, הייתי קוראת לזה אפילו מעשייה חסידית, כי מה בעל שם טוב עשה? בעל שם טוב היה הולך למקומות הכי נמוכים, לעגלונים, ומרים אותם, מאיפה שהם נמצאים ומרים אותם. וזה פשוט תהליך שיפה, יפה לראות אותו. הוא עובד גם עם השחקנים, להיות מודלים, להיות אנשים טובים וכולי, להיות דמויות חיוביות, וגם עם האוהדים הכי קשים, להוציא אותם משם. האם זה יעבוד לנצח? אני ממש לא מבטיחה שלא תשמעו כל, אחר כך תחזרו אליי, כן? תשמעו בכותרות שאני לא יודעת מה עשו למי, ותחזרו בטענות. לא. וזה תהליך חינוכי ארוך, זה לא בצ'יק, אבל זה יפה לראות את זה ששוב, שאנשים קולטים את זה ואיך זה עובד, אתה מדבר סביב אנשים אחרת, שפה משפיעה. אנחנו רואים פה איך מילים שאנחנו בוחרים משפיעות, ואם אנחנו, גם איך אנחנו מדברים במקום עבודה, ואיך אנחנו מדברים בכל מקום שבו אנחנו נמצאים. אז דיברנו על השתיקה, דיברנו על השתלבות בתרבות זרה, אנחנו לא נדבר על התשובה, אנחנו רק נציין ונשים אותה בצד. כפרומו לשבוע הבא, כי התשובה שמתחילה בפרשה היא לא, היא עדיין לא נגמרת, היא עדיין לא סופית ולא מעגלית, זה רק מתחיל לנצנץ. אז שימו לכם כזה בסוגריים בצד, שזה מתחיל לנצנץ. הפסוק הזה כבר מופיע בפרשה. ויאמרו איש אל אחיו, האחים, הם מגיעים ליוסף, והוא שם אותם במאסר, ואז מתחיל הפלשבק, הרהורי החרטה. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו, ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. קודם כל, נעים מאוד, איפה היו התחנונים האלה 22 שנה? התורה לא סיפרה על זה שם, שם בבור אף מילה. פתאום פה זה חוזר. זה, שוב, כי יש טעם, כאן יש טעם לשמוע על זה. לא נפתח את זה, אבל זה מתחיל, נראה איך בשבוע הבא, מה שנקרא, היו עמנו, מכירים את זה, את הפרומוים, כאילו, אל תלכו לשום מקום, אז בשבוע הבא נסגור את הנושא הזה, שמתחיל בפרשה הזאת, ובעזרת השם ייגמר בשבוע הבא, כי זה לא מספיק, רק חרטה. הפסוק הזה הוא לא מספיק, הוא עדיין לא יכול להתגלות. זה מוקדם מדי, נכון? אם אחרי הפסוק הזה הוא בא ואומר, אני אוסף, לא עשינו פה עבודה אמיתית. צריך שהם עוד יעברו עוד מרוק ותיקון ועוד ניסיון וכולי, זה מהלך יותר גדול, גדול של תיקון. פה אנחנו עוברים לנושא הבא שהוא
פשוט נפלא בעיניי ומופיע בפרשה, דיברנו על הכוח של שתיקה וגם על הכוח של דיבור, אבל מעל לעולם הדיבור, כתוב בחסידות, נמצא עולם הניגון. יש רמה אחת מעל הדברת שלנו, שזה עולם הניגון, עולם הנגינה, עולם המוזיקה, הוא משפיע, הוא יותר גבוה מהעולם של הדיבורים. אגב, מרגישים את זה. אתה נוסע הזה, שומע רדיו, שומע פקה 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 פקה, פתאום נכנס שיר, שיר טוב, שיר אמיתי, וואו, זה אף, מה דיברנו פה קודם, מה קשקשנו? יכול להיות נאום, עצרת התעוררות, דרשת זה וזה, אני יכולה לשמוע חצי שעה דרשה, פתאום נכנס איזה אומן, מתחיל איזה שיר אמיתי, בום, כל הקהל עולה, עולה, עולה. אז אנחנו רוצים לדבר רגע על כוחו של ניגון. אם אנחנו נתקדם בעלילה, אז שוב הם סובלים מרעב, שוב צריכים לרדת למצרים, ויעקב אומר להם, תלכו, אבל קחו איתכם משהו. ויאמר אליהם ישראל אביהם. הוא אומר לאחים, הם שוב, מה לעשות? הם שוב רעבים, שוב צריך ללכת למשנה למלך הלא נחמד הזה. ויאמר אליהם ישראל אביהם, אם כן איפה, זאת עשו. קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה. מעט צורי ומעט דבש, נחות ולות, בוטנים ושקדים. מעט, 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 זה מה שנקרא בוטיק. הפרשנים כותבים שזה לשרים ולמלכים נותנים קצת, נותנים יוקרתי כזה, מכירים את זה שזה כל מיני פטיפורים כאלה, לא סופגניות, מאה בזה, כאילו משהו כזה מאוד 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 יוקרתי, כן? כמו שיש איזה קוויאר נורא זה, או איזה שוקולד נורא נורא יוקרתי, איזה משהו נורא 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 יוקרתי, כמו בחתונות, ככל שאתה בחתונה יותר יוקרתית, אתה יוצא יותר רעב, מכירים את זה? המנות כאלה, תביא חתונה, חומוס, זה, לא, מנות כאלה, פיציות, הסלמון מגולגל עם נקודת אבוקדו, כן? אבל איפה האוכל? אז אותו דבר, הוא שולח להם מעט צורי, מעט, את הבוטיק של הבוטיק של ארץ ישראל, כי הוא חושב שזה איזה מלך גדול, אנחנו רוצים לעשות לו איזה משהו ככה נורא נורא יוקרתי, דוגמיות איכות. אבל, למה לא כתוב פה מפרי הארץ? למה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ. אז שלב ראשון זה רשי, שגם הוא אומר, מזמרת הארץ, איך מתרגמים את הביטוי? מהמשובח בארץ, מהמשובח בארץ, שהכל מזמרים עליו כשהוא בא לעולם. רשי מתחיל לנו את החיבור לזמרה, לזמר. זה לא רק מזמרת הארץ מלשון לזמור. לזמור, כלומר, לקצור, לחתוך, לקחת כל מיני פירות, ירקות, תבועה ודגן. זה לא רק זה, זמרה מלשון זמר. הכל מזמרים עליו. אנחנו לוקחים פירות וירקות שמזמרים עליהם כשהם באים לעולם. אנשים שרים מרוב שמחה. רש"י כבר מחבר את זה לזמרה, אבל פה בא רבי נחמן ואומר את הדבר המדהים הבא על הפסוק הזה. דה. כי יעקב אבינו, כששלח את בניו, עשרת השבטים ליוסף, שלח עמהם ניגון של ארץ ישראל, וזה סוד קחו מזמרת הארץ בכליכם, בחינת זמר וניגון, ששלח על ידם ליוסף, וכמו שפרש רש"י, מזמרת לשון זמר, כי דע לך שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד, לפי העשבים ולפי המקום שהוא רואה שם, כי כל בהמה ובהמה יש לה עשב מיוחד שהיא צריכה לאוכלו. כן, כל עשב ועשב יש לו שירה שאומר, ומשירת העשבים נעשה ניגון של רועה. ועל כן יעקב אבינו, אף שלא היה יודע אז שהוא יוסף, רק כפי מה שסיפרו לו השבטים הנגותיו של יוסף, שלח לו ניגון השייך לשר כמותו. כי יעקב רצה לפעול אצלו על ידי הניגון מה שהיה צריך. על כן שלח לו אותו הניגון של ארץ ישראל. וזהו שאמר לבניו, קחו לכם מזמרת הארץ, כי הניגון נעשה מגידולי הארץ הזאת. רבי נחמן אומר, אנחנו שולחים שיר לאותו שר זר מארץ ישראל, זה הניגון שלנו, זה התרבות שלנו, זה התפיסה שלנו, זה מה שיש לנו להגיד. הרב נריה אומר, הרב משה צבי נריה, אומר יותר מזה. הוא שלח איתם את הניגון לא בשביל אותו שר, אלא בשביל יוסף. הם לא ידעו שהשר זה יוסף. הוא אמר לבנים, תסתובבו בארץ מצרים ותזמרו את הזמרה הזאת, את הניגון הזה של ארץ ישראל, של אבא ישראל, של ישראל, של יעקב אבינו. לכו במצרים ותשירו כל הדרך את השיר. למה? כי יעקב ידע שאולי יוסף זוכר את הניגון מבית אבא, וזה מה שימשוך אותו חזרה כמו מגנט. הוא ישמע את הניגון של ארץ ישראל ויחזור. ולכן הוא שלח אותם, והם נכנסו כל אחד משער אחר, אותם 10 שבטים, עם אותו ניגון בפיהם, תזמזמו כל הזמן את השיר של בית אבא, את השיר שלנו של ישראל, אולי אולי יוסף ישמע ויבוא בעקבות הניגון. ניגון של ארץ ישראל,
משפיע גם על הקשר לארץ ישראל. חנן פורט כותב, לא סתם הדורות הראשונים של התנועה הציונית כותבים כל כך חזק ניגונים כל הזמן על הארץ. למה כל השירים עסקו בשרון ובגליל ובשומרון ובעמק ישראל ובנגב ובנהלל ובדגניה? מה שאתה שר זה גם מה שאתה קשור אליו. למה היום השירים לא עוסק, למה הפלייליסט לא עוסק בזה? כי גם הנשמה, לצערנו, פחות קשורה לזה. אם המוזיקה והתרבות שלך עם עמק ישראל והכינרת, אז גם הלב שלך, זה ניתוק גם של תודעה. מה שאתה שר עליו מעיד איפה אתה. ומי כמו נעמי שמר יודעת לקלוט דבר כזה? אנחנו רואים את הבסיס לשיר המפורסם שלה כאן, לשירת העשבים, והיא עושה כאן דבר אדיר. היא לוקחת קטעים של רבי נחמן, לא רק את הקטע הזה, ואנחנו נראה עכשיו מה היא בדיוק עושה, ועושה פה, בניגוד אולי, חנן פורט כותב, בניגוד לסיפור הכי מפורסם, שזה דומה אבל שונה של החלילן מהמלין. מה עושה החלילן מהמלין? הוא מנגן ניגון וכולם הולכים אחריו. לאן הם הולכים? לנהר, לזזל. הוא מוציא אותם מהעיר ובעצם מעיף אותם משם. מה עושה הניגון של ארץ ישראל, של רבי נחמן, של נעמי שמר? הוא לוקח אנשים לארץ ישראל. עוד, הניגון מחשף. כל ניגון מחשף. שאלה לאן הוא לוקח אנשים, לעזאזל או לארץ ישראל. ניגון זה דבר משפיע, אמרנו, אפילו יותר מדיבור. ולכן בואו נסתכל כאן איזה מהלך נעמי שמר עושה בעקבות רבי נחמן, ואיזה ניגון הוא כותב על הניגון של ארץ ישראל. והיא באה ועושה מזה ניגון של ארץ ישראל. בשביל המהלך הזה, אני ממש לא יודעת למצוא את הדברים האלה לבד אצל רבי נחמן, יש יהודי יקר ששמו אברהם זיגמן. הוא עורך מיתולוגי בכל ישראל ברשת בית שנים. אפשר להגיד עריכה מוזיקלית אברהם זיגמן. היהודי הזה חזר בתשובה, הוא חסיד חבד, והוא הוציא ספר מומלץ מאוד שנקרא מדרש נעמי. והוא הולך בכל השירים של נעמי שמר ומוצא את המקורות היהודיים שלהם. פה ממש לא הייתה לו עבודה קשה, יקירה את הטקסטים האלה. את הראשון כבר ראינו, נכון? ראינו כאן את הדע לך שכל רואה ורואה, וזה הופך לבית הראשון. דע לך שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב, יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של רואה. כל אחד בטח כבר שר בלב ומזמזם, ואין בעיה, בשמחה. עכשיו אנחנו נמשיך. נעמי שמר הולכת גם לכאן, לשיחות הרן. היא סיפרה פעם בריאיון ששלמה ניצן, זה האיש שהראה לה את המקורות האלה, גם היא לא הייתה אולי, כנראה כל כך בקיאה בכתבי רבי נחמן, אבל צריך להמשיך את השיר. וככה היא בונה את הבית השני. אמר לו רבנו, לך עמי לטייל, והלך עמו חוץ לעיר. והלך בין העשבים, ענה רבנו זיכרונו לברכה ואמר, אם היית זוכה לשמוע את כל השירות והתשבחות של העשבים, איך כל עשב ועשב אומר שירה להשם יתברך, בלי פנייה ובלי שום מחשבות זרות, ואינם מצפים לשום תגמול. כמה יפה ונאה כששומעים השירה שלהם, וטוב מאוד ביניהם לעבוד את השם ביראה. שימו לב למילה האחרונה, ביראה, אבל יש פה מהלך שלם, אנחנו לא שומעים, אבל הבריאה כולה מתפללת. רבי נחמן שמע, אתה רואה עשב? אתה כולך מלא מחשבות זרות ולא מצליח להתפלל, הוא מאוד מדויק העשב הזה, הוא מתפלל נהדר, יותר טוב מאיתנו, וטוב לצאת לטבע, להתחבר אליהם, להתחבר לתפילה הזאת. נעמי שמר לוקחת את הדבר הזה, וזה הופך לבית השני של זמרת הארץ. כמה יפה, כמה יפה ונאה, כששומעים השירה שלהם, טוב מאוד להתפלל ביניהם, ובשמחה לעבוד את השם, ומשירת העשבים מתמלא הלב, ומשתוקק. זוכרים את המילה האחרונה פה? לעבוד את השם ביראה. היא עושה פה שינוי, ובשמחה לעבוד את השם. ואז אנחנו עוברים אל הבית השלישי. לאן הוא משתוקק? מתמלא הלב ומשתוקק. לאן הוא משתוקק? אמרנו שזאת זמרת הארץ. לאן הוא משתוקק? קטע שלישי, בכלל מגיע מספר אחר, מליקוטי הלכות. וכל מה רבי נחמן אומר, וכל מה שנמשך קדושת ארץ ישראל ביותר, אפילו לחוץ לארץ, מאירה ארץ ישראל ממש באור גדול ונפלא יותר, ומשתוקקים ומתגעגעים מאוד ביותר לארץ ישראל. ומזה היא בונה את הבית השלישי. מהפסקה שראינו. וכשהלב מן השירה מתמלא ומשתוקק אל ארץ ישראל, אור גדול, אזי נמשך והולך מקדושתה של הארץ עליו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של הלב. יושב רבי נחמן מברסלב באוקראינה, מתגעגע לארץ ישראל, אומר את זה ליד העשבים של אוקראינה, יושבת נעמי שמר בארץ ישראל, עורכת וכותבת מתוך כתבה ומלחינה את זה כזמרת הארץ, ואגב בלי בושה, אני לא חושבת שיש יוצר דתי שהמעז ככה להוציא את זה.
לעבוד את השם, להשתוקק לארץ ישראל, בואו נעשה משהו יותר מקובל, יותר קונצנזוס, יותר מיינסטרים, יותר פה, יותר שם. אגב, היא עשתה את זה בשנת 1976. זה מטורף. לא היה אז ננח מרוסס על כל בניין במדינה, לא היו אז ניידות של כל מיני מקפצים, לא היה אז מקימי. 1976 לבוא וככה לקחת את רבי נחמן לתוך הפלייליסט, להתעסק עם כאלה חומרים, לערבב את החומרים האלה לתוך זמרת הארץ. וזאת זמרה שיעקב אומר, היא תחזיר. מי שקראתי מאמר שמתעסק גם בלחן של השיר הזה, הוא מאוד רפטטיבי, הוא בעצמו מאוד תפילה. אומר יעקב אבינו, יוסף רק ישמע דיבורים כאלה של זמרת הארץ, הוא כבר ירצה לשוב. קחו לו את זמרת הארץ, זה יפעיל את הלב שלו. אז פתחנו, לסיכום, פתחנו בכך שאנחנו עוברים מכותרת לכותרת. זוכרים? העם דורש כותרות. והמשכנו אל השתיקה. כמה כוח וכמה עוצמה יש בשתיקה? אומרים שהם מלמדים תינוק לדבר, אבל אומרים גם שצריך ללמד את הבן אדם המבוגר יותר לשתוק. זה מאוד נכון, יוסף לומד לשתוק, הוא מלמד אותנו לשתוק, כדי לא לפגוע בדברים יותר גדולים, יותר קדושים, שווה לפעמים בחיים לא לפעול באימפולסיביות ולא לרסק בתים ודברים. ראינו דרך סיפור של עגנון, כן? את פשר השתיקה. המשכנו לקשר שלנו לתרבות זרה, ואיך הדיבור המאמין של יוסף, זה לא רק שהוא לא מושפע, תמיד אומרים על מישהו, הוא לא התקלקל, הוא לא התקלקל, זה לא שיוסף לא התקלקל, זאת כזאת עוצמה שהוא משפיע, ועוד אפילו על פרעו. ואם זה עבד עם פרעו, זה יעבוד גם עם מועדי ביתר ירושלים, בעזרת השם, אני עוד עובדת על הכתבה. והמשכנו לזמרת הארץ, ראינו איך תורות הופכות לשירות, זה מושג של רבי נחמן, להפוך תורה לתפילה, לשירה. הלוואי שנזכה ליותר יצירה כזאת בתרבות שלנו. דיברנו בהתחלה על הרב קוק, איך הוא ביקר את היצירה של עגנון וכמה הוא אהב אותה. אז הוא כבר לא איתנו להגיד מה דעתו על יצירות כאלה, אבל נדמה לי שאפשר לנחש באיזה כיוון אדיר זה של תרבות ישראלית, יהודית, אמיתית, זמרת הארץ. והפרשה רבותיי מסתיימת במתח, מסתיימת באי ודאות, מסתיימת באי ודאות, מסתיימת באי ודאות, ובשבוע הבא, בעזרת השם, האחים עוד יתאחדו והמשפחה עוד תתאחד, אבל אמרנו, צריך לעבור עוד כמה פיתולים בדרך לשם, אז ניפגש פה בעזרת השם, יום רביעי הבא בתשע, היו עמנו, וחנוכה שמח לכולם. תודה רבה.